הגעתי לכאן היום כדי לספר לכם על בת הזוג שלי, ענבר היימן, שנחטפה לעזה לפני 26 ימים. ענבר בת 27, היא הבת של חיים ויפעת, היא האחות הגדולה של עידו, היא בחורה מדהימה, אכפתית ומרגשת. היא האהבה הכי גדולה בחיים שלי. שנינו תושבי חיפה, אנחנו גרים בשכונת הדר, כמה מאות מטרים אחד מהשנייה. שנינו סטודנטים לתקשורת חזותית בויצו, ובמציאות אחרת כבר היינו אמורים להתחיל את שנת הלימודים הרביעית שלנו. באותה המציאות, שכבר לא תחזור, ביום שאחרי המסיבה היינו אמורים לרדת לסיני לכמה ימים, לחופשה הראשונה שלנו ביחד בחוץ לארץ. ביום שישי בלילה, השישי באוקטובר, ענבר הגיע למסיבת הטבע נובה, ליד קיבוץ רעים, יחד עם כמה מהחברות הטובות שלה. ענבר הולכת למסיבות טבע שנים, ולמרות שבאופן אישי אני פחות אוהב מסיבות, תמיד שמחתי בשבילה שהיא עושה משהו שהיא כל כך אוהבת. כמו ברוב המסיבות שהיא הולכת אליהן, גם הפעם ענבר הגיעה כמתנדבת, כהלפרית שעוזרת לכל מי שמרגיש לא טוב. בשבת בבוקר התעוררתי ומיד התעדכנתי בחדשות. הבנתי שענבר נמצאת שם, בלב התופת של מסיבת הנובה, אבל כשניסיתי להתקשר ולשלוח לה הודעות, היא לא ענתה. דאגתי מיד והבנתי שעדיף לי להיות עם המשפחה ברגעים האלה, ומאז אותה שבת חזרתי לבית ההורים שלי בבנימינה. בערב שבת, ההורים של ענבר עברו מבית חולים אחד לאחר ולא מצאו אותה שם. הם נתנו דגימת DNA במשטרה. ביום ראשון התחילו להגיע סרטוני חטיפה מזוויעים. אחר כך קיבלנו עדות של שני בחורים ישראלים שהיו איתה במוסה והיו עדים לחטיפה שלה. לאט לאט, יחד עם חברים בחמ"ל שהקמנו, הרכבנו את הפאזל ולמדנו מה קרה לענבר בכל רגע ורגע באותה שבת. כשענבר וכל משתתפי המסיבה רקדו ברחבה המרכזית, החל ירי רקטות מעזה. ענבר ואלפי החוגגים השתטחו על הרצפה ונשמעו להוראות המארגנים. היא התחבאה מתחת לבמה המרכזית. בשעה 7:30 בבוקר, ענבר כתבה הודעה לחברה שתברח למקום פתוח, ולאחיה כתבה שיורים עליה. כשהמשטרה הודיעה לכולם לפנות את המתחם כי הוא אינו בטוח עוד, ענבר רצה לשטחים הפתוחים כשיריות נשמעות בלי הפסקה ומתקרבות לאזור. ענבר הסתתרה בפרדסים ובין השיחים יחד עם פריאל ביטון ורום דהרי, שני בחורים שהיא לא הכירה קודם. כשעתיים מאוחר יותר, כשהשלושה שמעו שני מחבלים שמתקרבים אליהם, הם נמלטו ופתחו בריצה. הם רצו ביחד קילומטרים רבים כשהמחבלים בעקבותיהם. באיזשהו שלב המחבלים הצליחו להדביק את שלושתם. אחד מהם הצליח לתפוס את ענבר כשסכין יפנית בידו. פריאל הסתער על המחבל עם קרש עץ, קרש שענבר נתנה לו עוד כשהסתדרו בפרדסים. המחבל עזב את ענבר. פריאל צעק לעברה לברוח, אבל ענבר קפה. באותו רגע הנשמה שלה נשברה והיא קפה. ברגע הזה הגיע אופנוע ועליו שני מחבלים נוספים. הם חטפו את ענבר ונעלמו. פריאל ורום הצליחו לברוח וניצלו. אות החיים האחרון מענבר עד לרגעים אלו הגיע בסרטון שפורסם בטלגרם של גורמי חמאס. זה סרטון קשה שבאופן אישי אני לא צפיתי בו. בסרטון ענבר נראית בבירור, על אף הצנזורה והניסיון של החמאס להסתיר את פניה. ניתן להבין מהסרטון שענבר נפצעה, כאשר ארבעה מחבלי חמאס גוררים אותה על פני שטח חקלאי. אחד המחבלים בסרטון אומר שצריך להביא אותה לגדודי אל-אקצא. מאז החיים שלי נעצרו. החיים של המשפחות שלנו נעצרו, החיים של החברים והחברות שלנו נעצרו. אנחנו דואגים, אנחנו חרדים, אין לנו שגרה. לא אוכלים, לא ישנים, לא מתפקדים. אנחנו לא יודעים איפה היא נמצאת, מה מצבה, האם טיפלו בפצעים שלה, האם היא אוכלת, האם היא לבד. אנחנו לא יודעים כלום. אנחנו משתדלים להיות חזקים ואופטימיים, להאמין שהכל יהיה טוב בסוף, לקוות לנס. אבל מיום ליום זה קשה יותר. מאז אותה שבת ארורה, כולנו עובדים בלנסות להביא אותה הביתה, להעלות מודעות, לספר את הסיפור שלה בכל מקום, לדאוג שאף אחד לא ישכח ממנה ומשאר החטופים. התראינו לעשרות רבות של כלי תקשורת, גם בארץ וגם בחו"ל. ענבר היא אמנית ומעצבת מוכשרת, ובין כל הדברים הרבים שהיא עושה היא גם אמנית גרפיטי, והיא מוכרת בשם הבמה פינק, כמו הצבע. בשבועות האחרונים יצרנו עם עשרות חברים ואמני גרפיטי שתי כתובות ענק שקראו לשחרר את ענבר ולהביא את כל החטופים הביתה. בעוונותיי הדבקתי את ענבר באהבה שלי למכבי חיפה. היא הפכה לאוהדת ירוקה ולחלק מהמשפחה הירוקה שנקראת מכבי, שבימים האלה מחזקת אותנו ומראה לי את הכוח של הקהילה הזאת. המון מרצים וחברים ללימודים בויצו עוזרים לנו להעלות מודעות לחטיפה בדרך של יצירה ואומנות. כבר 26 ימים שאנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים בשביל להביא אותה הביתה. אני רוצה שכולם, באמת כולם,
יעשו כל מה שאפשר כדי להחזיר אותה ואת 240 החטופים והשבועים הביתה. כמו כל הקרובים ובני המשפחה של החטופים, גם אני מפחד מהמחיר הכבד של הכניסה הקרקעית לעזה. מחיר שכבר התחלנו לשלם ונראה שרק ילך ויגדל. והפחד שלי כמובן הוא שגם החטופים ייפגעו מכך. אני חושב שמדינת ישראל חייבת לשנות את סדרי העדיפויות שלה, ולדאוג קודם כל לחטופים, להביא אותם הביתה עכשיו, ואחר כך לדאוג לכל השאר, אחר כך לדאוג למיטוט שלטון חמאס, אחר כך לדאוג לשקט ביישובי הדרום, קודם כל להביא את החטופים. לצערי מדינת ישראל כבר הפסידה במלחמה הזו. איבדנו למעלה מ-1,400 אנשים אהובים ויקרים. עכשיו הגיע הזמן לשלם את המחיר היקר, מחיר הכבד, כל מחיר, כולם תמורת כולם, פדיון שבועים, חילופי שבועים, לא משנה איך תקראו לזה, אנחנו צריכים שהחטופים יחזרו. אני רוצה להודות לכם שבאתם היום. תמיכה במשפחות וקריאה להחזרת החטופים והשבועים זה הדבר הכי חשוב והכי נכון לעשות עכשיו. אני רוצה להודות למטה המשפחות של החטופים והנעדרים, שמהווה את הגב שלנו, שנותן לנו תמיכה, אוזן קשבת, בית, ודאג גם לארגן את האירוע הזה. אני רוצה להודות לחבר'ה של המטה מחיפה שארגנו את האירוע. אני רוצה להודות לחברים שלי, לחברים של ענבר, להורים שלי, להורים של ענבר, שבאמת מחזקים כולם אחד את השנייה בימים האלה. אני רוצה להודות לשכנים, לבני משפחה, ובאמת לכל מי שהגיע. אנחנו עושים הכל בשביל שענבר תבוא כבר הביתה. זה שכולנו כאן ממלא אותנו באנרגיות, נותן לנו תקווה, ואנחנו נמשיך להיות חזקים ואופטימיים עד שענבר וכל השאר יחזרו הביתה.